בוקר טוב. הזכירו כאן לפני כמה ימים את העניין שיש שכל אחד יקבע מקום קבוע לעצמו לתפילתו, הן בבית כנסת קבוע והן בתוך בית הכנסת, שיהיה לאדם מקום קבוע שמתפלל בו. אז נגיד כמה דברים בקשר לאיך לבחור את המקום בבית הכנסת. קודם כל, כתוב בגמרא שאדם לא יתפלל מיד בכניסה של בית הכנסת, אלא ייכנס שני פתחים ואז יתפלל. מה הכוונה שני פתחים? אז יש כאלה שמפרשים את זה בכוונה של זמן, זאת אומרת שלא יתחיל להתפלל ברגע שהוא נכנס, כי זה נראה ככה בחיפזון שהוא מיד נכנס ומתחיל להתפלל, אלא שקודם כל ייכנס, יתעכב קצת כשהות שיש כדי כניסת שני פתחים, ואז יתפלל. בדרך כלל זה לא רלוונטי, כי הרי יש לפני התפילה את כל ה... לפני 18 יש את כל הברכות בקודש שחר, פסקי זמרה וכן הלאה, אבל אם נגיד אדם יצא לשירותים או לכל דבר אחר בדיוק לפני התפילה, אז שלא יתחיל להתפלל מיד כשהוא נכנס, אלא ימתין איזה כמה שניות ואז יתפלל. ויש כאלה שמפרשים את שני פתחים לא במובן של זמן, אלא במובן של מרחק, שאדם לא יעמוד להתפלל ליד דלת הכניסה, כי זה נראה כאילו הוא מחכה כל רגע לסיים ולצאת, אלא שייכנס קצת יותר ויתפלל בפנים. אמנם אם המקום הקבוע שלו זה ליד דלת הכניסה, אז זה מותר. כמו כן, יש עניין שאדם מתפלל ללא חציצה בינו לבין הקיר, כמו שלומדים מהמלך חזקיהו, שכשהיה חולה הפך את פניו לקיר והתפלל. לכן זה כדאי לעמוד במקום כזה שאין דבר שמחזיק בין האדם לבין הקיר. כל דבר שהוא אבל לא קבוע במקום, או דבר שאפשר להזיז אותו, אז הוא לא נחשב לחציצה. לכן אם יש סטנדרים וכיסאות בינתיים, זה לא נקרא הפסקה בין האדם לקיר. כדאי גם לקחת בחשבון את העניין של האפשרות לצעוד שלוש פסיעות אחורה בסוף התפילה, כי לדעת הרבה פוסקים, אדם שלא יכול לצעוד שלוש פסיעות מלאות, אז זה לא יוצא ידי חובה אפילו בדיעבד בהליכה אחורה. ולכן צריך לעמוד במקום כזה, הרבה פעמים אין מקום בין השורות לצעוד לאחורה, אז צריך לעמוד במעבר שביניהם, כמובן באופן כזה שהוא לא יפריע לאנשים שירצו לעבור שם, אבל שתהיה לו אפשרות לצעוד את הפסיעות לאחור. וגם כדאי לשים לב שהוא לא עומד להתפלל לפני מישהו כזה שמאריך בתפילה, והוא יצטרך לחכות הרבה זמן עד שהוא יסיים ולא יוכל לצעוד אחורה בינתיים. כן, על זה נאמר, דע לפני מי אתה עומד, שלא תעמוד לפני מישהו כזה שתצטרך לחכות הרבה עד שהוא יסיים את התפילה שלו. אוקיי.